מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, ושרים גם שירים וזה נחמד. מספרים סיפורים עם יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד. בוא נאמר בנאם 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 בנאם. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي شحال دموع العباد الغافلين قبلك وقبلي يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي شحال دموع العباد الغافلين قبلك وقبلي ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מעל גבעה אחת רמה, מרחק מה מן הים הגדול. פתחנו עם חיים אוליאל ועל הכינור שמעון עמר וכלי הקשה מתי אוליאל על הכחון. האקדמיה ללשון החליטה שהמרוקאים אינם יותר מרוקאים. האקדמיה ללשון החליטה שהם
כמו האמריקנים, הם יהיו מרוקנים. אז המרוקנים העדיפו להיות מרוקאים, וזהו. אז האקדמיה תצטרך לכבד את זה, ולהלן אנחנו נתקן אותם, אם לא מלמעלה, מלמטה, איך שהם רוצים. יהדות מרוקו הייתה הקהילה הגדולה ומהקהילות החשובות של יהדות ארצות האסלאם. ראשית התפוצה היהודית במרוקו מתוארכת על פי עדויות ארכיאולוגיות למאה השנייה לספירה. לאורך הדורות יהדות מרוקו הייתה מרכז ליצירה תרבותית, ספרות, עשירה ושירה עברית, וחוברו בה על ידי דורות של מלומדים יהודים, סופרים והוגי דעות. מורשת יהדות ספרד של ימי הביניים השתלבה בתרבות יהודי מרוקו, ולאחר גירוש ספרד והשפעתה ניכרת במסורת המוזיקה, בפסיקה ההלכתית, באומנות ועוד. יהודי מרוקו שמרו על זיקה חזקה לארץ ישראל. ניצני הפעילות הציונית המודרנית הופיע כבר מראשית המאה ה-20, ואיתם החלה להתגבר גם העלייה ממרוקו. לאורך ההיסטוריה היהודית במרוקו, השפה העברית שמרה על מעמדה כשפת הקודש שבה נכתבה הספרות ההלכתית וחלק ניכר מהיצירה התרבותית. מראשית המאה ה-20 החל תהליך של הוראת העברית גם כשפת דיבור יומיומית. יהודי מרוקו הוותיקים כאן, משפחות שלוש, בוזגלו ואחרים, ידעו לקבל את הציונים שהגיעו לארץ ישראל. הם היו הראשונים והם קיבלו אותם, המוגרבים קראו להם, והם היו כאן קודם לקבלם. החל משנת 1921 השתתפו נציגי יהדות מרוקו בקונגרסים הציוניים. בחודש יולי 1954 הוטלה על המוסד הישראלי המשימה להקים במרוקו מחתרת יהודית להגנה עצמית, ותנועות הנוער החלוציות היו הבסיס ממנו נשאבו אותם חברים שעסקו בעלייה הבלתי לגלית. ראשוני השליחים של המוסד הגיעו למרוקו בחודש אוקטובר 1955 והקימו בקזבלנקה את החוליה הראשונה של הארגון להגנה גונן. גל העלייה הגדול של יהודי מרוקו הגיע בשנת 1954-1955 ונקרא מבצע יכין, שנקרא גם עלייה ג', והחל ב-28 בנובמבר 1961 ונמשך עד שנת 1964, ובמסגרתו עלו לישראל עוד כ-80 אלף יהודים. למעשה המבצע התבצע בתוך הסכם חשאי עם חסן השני, מלך מרוקו, שהרשה ליהודים לעזוב את מרוקו בתנאי שהאדם המוצהר איננו ישראל. ממשלת ישראל שילמה $50 עבור יציאתו של כל עולה ממרוקו. בשנת 1964 הושלמה עלייתם של היהודים לארץ ישראל. לאורך שנות קיומה של מדינת ישראל עלו ארצה ממרוקו קרוב לרבע מיליון יהודים. זהו המספר הגדול ביותר של עולים שהגיע, של קהילה שלמה שהגיעה לישראל ממדינה מוסלמית. כשהגעתי פעם ראשונה למרוקו נדהמתי מהעובדה שבעיתון, בעיתון הערב, כמו עיתון ידיעות, או מה שתקראו לזה מעריב, או מה שזה לא יהיה, מופיעים התאריך הערבי, האנגלי והעברי, זה לצד זה בכותרת העיתון, שזה בשבילי היה כמעט נס, איך זה קורה דבר כזה. אז הנה גבירותיי ורבותיי, האנשים היושבים פה, ואתם רואים את הבטריה המרוקאית הזאת, שיכולה להפיל הרים. נמצא איתנו אבנר דן, קומיקאי, שחקן, סטנדאפיסט, מחזאי, במאי, נולד בקזבלנקה ועלה לארץ בגיל 4 ב-1952. הוא כתב וביים ושיחק במספר קומדיות מקוריות בשפה המרוקאית, ויש לו היום הצגה חדשה ואנחנו נדבר עליה. לידו העורך דין המהולל והידוע, שמי שלא קיבל את השירותים שלו הסתכן בחייו, מבחירי עורכי הדין הישראלים בתחום המשפט הפלילי. הוא נולד בישראל, סברה, בפרוסדור ירושלים, להורים שעלו מקזבלנקה, פעיל חברתי ומרצה באוניברסיטה. לידו חביב אלבי, רפי שטרית,
עובד קמג, הקריה למחקר גרעיני. הוא יזם וארגן תנועות חברתיות, היה מנהל פרויקט שיקום שכונות בבאר שבע ושימש כממלא מקום ראש העיר. חבר מועצת הרשות השנייה וממייסדי הטלוויזיה המסחרית והרדיו האזורי. מחבר הספר הטוב שחבוי בתוכנו, והוא נמצא כאן, וכדאי שגם נראה את זה למצלמות. יש כאן ספר סיפורים אדיר, אדיר. יש כאן, אני פשוט ממליץ לכם בכל פה למצוא את הספר הזה. רפי שטרית, תראו את הפשטות. הכריכה הזאת כפשטותו של רפי שטרית, אבל הוא לא פשוט, הוא עמוק. גבירותיי ורבותיי, ציפי שחרור. ציפי שחרור, משוררת, סופרת, עורכת ומנטורית, פרסמה 37 ספרים. ספרה, מה זה? שיר ריפוי? שיר ריפוי, איפה זה? שיר ריפוי. שיר ריפוי. שיר ריפוי, שיר ריפוי, זה ספר שירים. ציפי מוכרת מאוד כמשוררת בארץ, וידועה, והיא זכתה בפרס אקום, בפרס קוגל, ופרס ראש הממשלה, וערכה את מאזניים בזמנו, וזה מה שנקרא הז'ורנל של המשוררים והסופרים. לידה, כבוד השר בממשלות ישראל, פרופסור שמעון שטרית. פרופסור אמריטוס בפקולטה למשפטים, האוניברסיטה העברית בירושלים, כיהן כחבר כנסת, כשר הכלכלה והתכנון, שר המדע והטכנולוגיה ושר לענייני דתות. נולד בארפוד במרוקו ועלה לארץ בגיל 3. בגיל 13 נבחר כחתן חידון התנ"ך והוגדר על ידי בן גוריון עילוי, ובן גוריון ידע את זה. והגברת שלא צריך להציג אותה, גברת מרים פרץ. נשיאת ישראל בדימוס. כלת פרס ישראל, מדליקת המשואה ביום העצמאות ה-66. נולדה בקזבלנקה מרוקו, עלתה לארץ בגיל 10 ולא השתנתה עד היום. אשת חינוך, מרצה בקרב בני נוער וחיילי צהל. ולידה, איש צדיק היה, יוסי דהן, יושב ראש קבוצת אלדן. תאמינו לי, אני רוצה להבין, עם מי אפשר להקים מדינה אם לא עם האנשים האלה? ואלה. ואלה. מה אתה אומר, יוסי דהן? מה אתה רוצה לספר לי שאני לא יודע? במקרים כאלה אומרים, מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכונתך ישראל. באמת, בערב סוכות, להיפגש עם כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה חברים, משפחה, ולנפח את החזה. אז תודה רבה לכם, תודה רבה לך יוסי על היוזמה, ושיהיה לכם חג שמח. אני לא יודע איך הולך השיר סוכה ולולב במרוקאית. אני לא יודע איך הולך השיר הזה סוכה ולולב. אז אני אשאיר לכם את זה בעיראקית, רק תלוו אותי. למיקרופון. אני אתן לכם את הקטע הזה. סוכה ולולה ולעם סגולה יחד ירונו יישאו תהילה אל ממצרים קודשו השמיענו דעת יום ליום זה הולך הרבה, העיראקים לא מפסיקים, תיזהרו. צריך עיראקי אחד לקלקל את החגיגה.
מרים פרץ, את מגיעה לארץ הזאת בגיל 10. מה זאת הילדה הזאת, הילדה מרים? גם אז קראו לך מרים? מרי. מרי. הילדה מרי. כן. ילדה מרי מגיעה לארץ ישראל, את מגיעה דרך הים. נכון. אנשים כמוהו באו בדרך המטוס. אצלך בא דרך הים, היה הרבה זמן בים לחשוב לאן את מגיעה. קודם כל התרגשות של אותו לילה שמגיע אלינו למלח בקזבלנקה, שליח הסוכנות היהודית. והוא, אבא שלי אמר שבלילה הזה יבוא המשיח. ושאלתי את אבא איך נראה המשיח. כי עד אותו יום הבנתי שהמשיח הוא על סוס לבן ולבוש לבן. אז אבא אמר, הוא יבוא עם סנדלים, מכנסיים קצרים, חולצת טריקו. זה היה משיח. שליח הסוכנות היהודית, מה שעשו זה נס. אני במקרה העלייה האחרונה, סוף שנת 63. קיץ, ממש, אוגוסט 63. זהו, ב-64 כבר אין עלייה ממרוקו. ובאותו לילה הוא מוציא אותנו באישון לילה, ואנחנו יוצאים, אבא שלי ידע רק מילה אחת, לא ארץ ישראל ולא גבולותיה של הארץ. הוא ידע מילה שעברה מדור לדור כמו קוד, ירושלים. וכשהיה אומר את המילה ירושלים, הוא היה רועד. והיה בוכה, והיה כל אות מנשק. היום אנחנו אומרים ירושלים, זאת לא ההתרגשות שהייתה במעלה כשאמרו ירושלים. ומשם הובלנו באונייה לפורטוגל, סליחה, לא לפורטוגל, לג'יברלטר. בג'יברלטר היה מחנה זמני, היינו שם שבועיים, ושם פעם ראשונה שמעתי מילים בעברית. שלום, לא ידעתי מה זה. ומג'יברלטר באונייה לנפולי, ומנפולי הגענו לחיפה, והרגע הזה, שאנשים כבר לא מתרגשים ממנו, אבל אני לא יכולה למחוק אותו מהזיכרון, של אבא בג'לביה לבנה, מגיע ורואים את האורות של חיפה, זה לא האורות של מנהטן, זה האורות של חיפה, איזה התרגשות על האונייה, איזה בכי, בלהוביק, ארץ ישראל, בלהוביק, וברכות, ובכי מעורב בשמחה שהגענו לבית שלנו, והוא עם הג'לביה משתתח על הרצפה ומנשק, ולא הבנתי למה אבא מנשק את האדמה, מה יש, מה זה הדבר הזה? ואנחנו מקבלים שם לחם שחור. פעם קראו לזה לחם שחור. היה לחם לבן ולחם שחור. זה היה כזה עגול, גדול. כשאנחנו קיבלנו את זה במעברה, הסבתא שלי קמה טלטם, יענו, טח, טח, אמרו לה, מה קרה, מה קרה? מת בן גוריון, הוא מת בן גוריון, הוא מת בן גוריון. אמרו לה, איך את יודעת שבן גוריון מת? היא אומרת, לחם שחור אוכלים רק כשמישהו מת. אז קיבלנו לחם שחור ולוקחים אותנו לירושלים הישר למקום מדהים. אני לא יודעת איך אפשר לדבר עליו בגנותו, למעברת חצרים בבאר שבע. שם ליד בית העלמין, כל המתים של באר שבע עברו דרך הבית שלי, ועד היום מתנגן לי ההלוויות ואהבת את אדוני אלוהיך, כך מלווים אותם. ושם גרנו במעברה, במעברת חצרים, עד שנת 69, כשאני תלמידה בכיתה י"א. עד כיתה י"א זה אומר מקרר, שבו אנחנו קונים קרח, אם אתם זוכרים, חתיכות של הקרח, זה אומר פרימוס עם נפט, זה אומר מיטות של הסוכנות, מיטות של הסוכנות, זה אומר סמיכות כאלה. עם מזרון מיקה שדוקר את הגב, כמו פקירי. אבל זה לא דקר לנו את הגב. הכל בחירה של אדם, איך הוא רוצה לראות את המציאות הזאת. אני רוצה לומר לך
שהמעברה הייתה מבחינתנו וילה, וילה. כי אני גדלתי במלח בחדרון. נכון, גם סביון נראית כמו מעברה. לא יודעת, אני רק יודעת שהמעברה הצריף הלוהט, והחיים של המעברה, אם אחר כך, כדי שכל החברים ידברו, אם תרצה שנדבר על החיים של המעברה, והפרנה של אמא שלי, אתה יודע מה זה, זה לא הלחם השחור, פרנה שאמא עמלה עליה ואנחנו בנינו אותה מבוץ וקש, והפרנה סיפקה לכל תושבי מעברת חצרים, כולם עפו אצל אמא שלי את הלחמים, וכולם כמובן הסכנה, אין על הסכנה של הפרנה, זה הסכנה של הפלטה? אין, זה סכנה של הפרנה והחיים במעברה והדלתות הפתוחות. לא היו דלתות, איזה דלתות? מי היה לו דלת? אז זה לא היה דלת. למי שהיה דלת היה גם בית. הכל היה פתוח והייתה מה שחסר היום. אתה יודע, סיימנו כולן, מי שהתפלל לתפילת יום כיפור, תפילת יום כיפור מסתיימת במילים לך, יעני, לך, היית עכשיו, יעני רוח. כל התפילה היה טוב, קדימה, תתחיל לנוע, תשנה, תתקדם, לך, אבל למה ללכת? אכול לחמך בשמחה ושתה ינך בטוב לב. מה שהיה במעברה היה טוב לב והייתה שמחה. היום אין לחם, יש את כל הלחמים. אין אופטימית, אין אופטימית יותר אופטימית ממרים פרץ. מרים פרץ. כשאני אמרתי ליוסי דהן שהוא נולד ברבת, הוא אומר לי, מה פתאום? אני עכשיו, אני אומר לו, רגע, אתה תיארת לי את המקום, כזה עיר עם לבנה ומשטח כזה ולא הרי וזה. הוא אומר, לא, אני לא נולדתי ברבת, אני נולדתי ליד רבת. איפה זה היה? אני אומר שנולדתי בסלה שזה ליד רבת. איך? סלה שלמעשה בינה לבין רבת יש רק את הנהר הזה שנקרא בוריגרג. ושם אנחנו למדנו לשחות ולא פעם כמעט וטבענו ושם גם היינו עושים את המימונה. זהו, זה סלה, זה היה, אני פגשתי את השם סלה בכתובים של א' ב' יהושע, שהוא בספר שלו במסע לתום האלף מספר על חיים, רבי חיים בן עטר, שיצא מהעיר סלה. אני תופס את הספר הזה ואני רואה, וואלה, סלה. הייתי המום. אתם יודעים, השם דהן, בדרך כלל דהן זה אחד שעוסק בשמן. אז אני אומר לו, תראה, יוסי, אתה יוסי דהן, זאת אומרת שבאו המשפחה שלך, עסקו בשביל, ללא, דהן זה דוד המלך אשר נמשך. הנה המשיח, בבקשה. לא, ראית? אז, לא, אז כדי לדייק על המצבה של אבא שלי ז"ל, כתוב אדהן, א' ד' ה' א' נ'. ולפי המסורת, זה ראשי תיבות של צאצאי דוד המלך, שזה ראשי תיבות שאני דוד המלך אשר נמשכתי. זה מאוד מצא חן בעיניי, הלכתי לבנק ואמרתי, נו, אני צאצאי דוד המלך. הוא אומר, זה באמת יפה מאוד, אבל ביטחונות זה יותר טוב. יוסי דהן, פרופסור שטרית, אתה מגיע לארץ בן כמה? אני פריבילג. נולדת בארץ? לא, אני הגעתי בן שנתיים וחצי. אני פריבילג. זה היה ב-49, פרדס חנה, וואלה. אוהלים, טבריה אוהלים. ב-49 טבריה. אתה היית בפרדס חנה? ב-49 היינו בפרדס חנה. גם אנחנו אתה. היינו שכנים. כן. גרת באוהל סיירים? כשהכנו, בדיוק, כשהכנו את הפרויקט הלוסים חדשים, תכף אנחנו נעניק לך
את האות של חלוץ חדש, כן? אז פרדס חנה הייתה מחנה מעבר. כמעט כל העולים עברו, קודם כל שער העלייה, אחר כך פרדס חנה, ואחר כך פיזרו אותם ברחבי הארץ. הייתה מעברה של אוהלים, ולפעמים האוהל היה נופל, וחמישים היה שלג בכל הארץ. נפלו העולים, היה צריך לחלץ את האנשים. אבל אני לא רוצה לספר את הסיפור של הימים ההם. אני רוצה לתת שלושה סיפורים קטנים, והם בעלי משמעות. שנסענו בפעמים הראשונות למרוקו, זה היה בשנות ה-90. אגב, אחד מהסיורים זה היה עם יוסי. אתם יודעים מה הסיפור הכי מדהים? הלכנו לחנות שהיו שם כפתנים, יוסי רכש את כל הכפתנים של כל וחילק לכל המשלחת. אז יוסי תמיד היה נדיב עם לב טוב ולב זהב ונשמה טובה. אז אני רוצה לספר, הגענו לבית שאבא שלי מכר בארפוד. זה היה בית מידות באופן יחסי, ומה הדבר המפליא? אמרת שיהדות מרוקו שמרה על העברית, זה נכון. שטר המחירה שאבי מכר לתוהמי, זה היה האבא של זאת שגרה עכשיו בבית, היה כתוב בשתי שפות. בצד אחד בעברית, עם חותמת של רבי יצחק אבו חצר, הבבא חקי, זכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה, והצד השני בערבית חתום על ידי הקאדי. זאת אומרת שהעברית הייתה שגורה ונשמרה על ידי יהודי מרוקו, לא רק בתפילות, אלא גם בחיי היום-יום. זה סיפור אחד. סיפור השני שאני רוצה לספר, כשהוא מלמד על הדברים שאתה אמרת, על יהדות מרוקו. הסיפור השני הוא הסיפור של הספינה אגוז. ספינה אגוז למעשה עשתה 12 מסעות מחוף מרוקו לגיברלטר. במסע ה-13 הספינה טבעה עם 44 אנשים שהיו על הספינה, 22 ירדו למצולות ולא מצאו אותם, 22 טבעו אבל משו אותם מן המים וקראו אותם באיזה כפר שנקרא אל-חוסיימה. הסיפור הוא שהרבה שנים לא רצו לחשוף את הדוח של ועדת חקירה שמישהו בשם שושני כתב, למה הביאו את העולים בספינה שהיא רעועה, שהסערה גרמה לטביעתה, ואנחנו נלחמנו לנושא הזה עד כדי כך שחיים צרפתי, היה הלחותן, אז אחיו בצלל, הגשנו בגץ, אני הייתי עורך דין, הייתי כבר גם חבר כנסת, אז מצאתי עורך דין שייצג, והגשנו עתירה נגד יצחק שמיר, ראש הממשלה, למה הוא לא חושף. נו, מה רוצה אלוהים? הממשלה מתחלפת, במקום שמיר יש רבין, אז רבין אומר לי, שמעון, מה אתה רוצה שיהיה בגץ נגדי? אמרתי לו, תשמע, בוא תשב עם שבתאי שביט, אני אשכנע את שבתאי שביט שיחשוף את הדוח. וכך היה. אחרי הרבה שכנועים, הצלחנו לקבל את הדוח הזה, נתנו אותו למשפחות, ועם התרגשות גדולה. המעפילים של אגוז הם כמו המעפילים שעלו בשנים שלפני המדינה, בעלייה בלתי לגלית, כל דור והחלוציות שלו, כל דור והתרומה שלו למדינה, לכן אני רואה את החלוציות שהיא מתחלקת לראשונים, הזכרת את המזלג, את מויאל שהיה יושב ראש חובבי ציון ביפו, הוא היה יושב ראש תנועת חובבי ציון, מויאל הוא גם שותף של ויסוצקי, אחר כך הם הסתכסכו, זה של התה, כן, ויסוצקי? כן, כן, כן.
ואז יש את החלוצים הראשונים בירושלים, צוף דבש. יש מחלוקת איזה שכונה הייתה קודמת. שכונת מונטיפיורי, זאת אומרת משכנות שעננים של סר מוזס מונטיפיורי. אגב, הוא היה סבג. מונטיפיורי הוא היה סבג. זאת אומרת, גם הוא בעל מעמד חשוב בהיסטוריה של יהדות מרוקו. ודוד בן שמעון, הוא נקרא צוף דבש, הוא בנה את ממילה. ואם אתם הולכים לירושלים ורואים את המוזיאון, מרכז העולמי של יהדות צפון אפריקה... תגיד לי, איפה ההיסטוריונים האלה כתבו את ההיסטוריה? אני רוצה לדעת, בחושך? מה, הם לא ראו? הרי כל ההיסטוריונים כותבים את קום המדינה ממקום מסוים, מנקודת ראות אחת, ואתה אומר לעצמך, אלוהים אדירים, רגע אחד, הרי היסטוריה זה היסטוריה, לא? אנחנו עכשיו מנסים לעשות את השינוי שנדרש על ידי חינוך. פעם ראשונה שאני כתבתי, לא כפרופסור, כתבתי עד עכשיו 27 ספרים כפרופסור למשפטים, אז הספר שכתבתי לא בתחום של המשפט, זה לא זה, זה חלוצים בדמעה. זה לא זה, אני יודע, בחלוצים בדמעה יש לי גם כן בבית, אבל היה לי כבד להביא את זה. אבל זה ספר שצריכים לקרוא, הארץ הטובה, בין כוח ודת. תראה את זה פרונטלית למצלמה הזאת. חלוצים בדמעה יצא ב-1991, ב-1991, והוא מדבר על כך שהחלוצים שבנו את הרי פיתוח, את השכונות, המושבים, את הקיבוצים. הם אלה שבעצם הם חלוצי מדינת ישראל. יש חלוצים שהיו כאן חלוצי ארץ ישראל, אבל יש חלוצי מדינת ישראל. חלוץ הוא ראשון. נחשון, חלוץ, ראשון, זו אותה מילה. אז הראשונים שהגיעו למדינת ישראל היו האנשים שמילאו את הארץ הזאת, ובן גוריון שבא לשלמה הלל ואמר לו, יש לי כבר מדינה. אני צריך שיהיה לי גם עם, כי מה היה פה? היו 500,000 איש, זה מה שהיה. והנה בא העם, מיליון אנשים מגיעים תוך שנה, שנה ורבע, וממלאים את הארץ הזאת. בדיוק, ומה האתגר שלנו? כמו שאתה אומר, לתת זרקור עם, כמו שבמאים עושים, פעם האור הוא כחול, פעם האור הוא אדום, לתת זרקור שאומר שהחלוצים שבנו את ערי הפיתוח, שהחלוצים שבנו את השכונות, הערים. לאחרונה, שמעון, לאחרונה יש דבר כזה שנקרא בית ראשונים. המושג בית ראשונים קיים רק ביישובים כמו גדרה, כמו גבעתיים. ראשון לציון. ראשון לציון, רק במקומות שההיסטוריה קבעה שהאשכנזים הקימו אותה. אבל בסופו של דבר, ראשונים זה ראשונים. אם בסדרות היו ראשונים, הם לא היו בדיוק אשכנזים, 21 משפחות שהגיעו ממרוקו ושמו אותם בחולות של אשדוד, והם לא ידעו איפה הם. אני עשיתי שם את האירוע 60 שנה לאשדוד. שמו אותם, שמו להם 3-4 צריפים, עזבו אותם שם, ושכלום, זהו. עכשיו הם לא יודעים איפה ימינה, איפה שמאלה, והם שומעים ים. הם אומרו, וואלה, אנחנו ליד ים. אני שמעתי את הסיפורים האלה מהאנשים עצמם, 21 משפחות. 21 המשפחות האלה הקימו עיר לתפארת. שמעון, אתה סיפרת... יש עוד שטרית אחד פה. אני לא יודע, כל... אצלנו, אין, אצל העיראקים אין שטרית, יש חכם. יש חכם, וזה, אצלכם זה שטרית, כולם שטרית, יענו. רפי שטרית. לך יש סיפורים, יא חביבי, אתם יכולים לשבת עם רפי שטרית, ערבים שלמים, תאמינו לי, אם הוא מתחיל עכשיו, הוא גומר באוגוסט הבא. אבל הסיפורים, כל אחד, פנינה. יאללה, תן לנו איזה סיפור אחד, ככה שנדע מה זה מרוקו, אמא מרוקאית, בית מרוקאית, אווירה מרוקאית, מה זה הדבר הזה? האמת, בפתיחה של יוסי, הוא מאלץ אותי לסתות מהסיפורים ששלחתי לו. בדיוק. ולכן אנחנו נעשה את זה כליל. דיברו כאן על ההיסטוריה, דיברו כאן על מרוקו, על העלייה של יהודי מרוקו. ואני רוצה לומר לכם שהערב, אני רוצה לעשות שהכוכבת של הערב הזה תהיה אמא שלי. אנחנו הגענו ארצה למעברת חצרים, כמו מרים, ואמרו לנו שהגענו לעיר האבות, וכדי לשכנע את העולים לרדת מהמסעות, נעזרו אפילו באברהם אבינו. ואז הגענו למקום, לא היה אוכל, לא היה כלום.
ואימא שלי, הלוא אנחנו באנו מכפר, אנחנו נולדנו בהר האטלס. אנחנו יודעים מה זה להוציא אוכל מהאדמה. לקחה אותי ואת אחי לחורשת אקליפטוסים שהייתה שם, איפה שהיום בית החייל בבאר שבע, ואמרה לנו לכתוב כל מיני צמחים. כתבנו, הבאנו בשלה, השכנים התלהבו, ולמחרת היא ערכה להם קורס בחקלאות מדברית. אמא שלי, אני רוצה להגיד משהו על ה... שאולי לא יאמרו, כן יאמרו, התרומה של יהדות מרוקו למדינת ישראל. אם זה בתרבות, יהדות, מוסר, ערכים, והאוכל המרוקאי הנפלא, ואומר משהו, עוד משהו, התום. התום של ההורים שלנו, אנשים שלנו היו תמימים. אני אביא לכם שני סיפורים קצרים שמבטאים את התום הזה. יום אחד האח שלי, אלישה, אמר לי, תשמע, רפי, יש לנו דוד חולה באחת מעיירות הפיתוח בצפון, בוא ניסע לבקר אותו. אמרתי, נסענו. נכנסנו לאוטו, נסענו, הגענו למרכז עיירת הפיתוח הזאת, ואנחנו עכשיו מחפשים את הכתובת, רואים אנשים זקנים יושבים משחקים דמקה על לוח מאולתר, ואז אחד מהם קם ואומר, כן אדוני, אמר לו, אנחנו רוצים לדעת איפה גר פלוני אלמוני. אז הוא כמובן ערך לנו תחקיר ביטחוני, ובדק אם אנחנו פנינו לטובה, ואז הוא אמר לנו, אתה רואה, תראה איך מרחוב הזה, תרד, בסוף, אתה תמצא שם בית כנסת. אני אומר לו, והדוד שלי, אומר לי, שם יגידו לך. אנחנו יורדים לסוף הרחוב, שואלים אנשים ואומרים לנו, הנה שם. אתם יודעים שבעיירות הפיתוח האלה, הלוחית עם המספר של העירייה, זו המלצה. על הבניינים תמיד כתוב בשחור, ככה בגדול, 248 במספר הבית. עלינו למעלה, קשנו בדלת, הדודה פתחה, ברוך הבא, ברוך הבא, אליהו, בוא תראה מי בא לראות אותך. ואז היא אומרת, תאכלו איתנו צהריים, אמרתי לה, לא דודה, אכלנו בדרך. עכשיו, האמת שלא אכלנו, אבל לא רצינו להטריח אותה. אז אומרת, חבל, מכניסה אותנו למטבח, מרימה את המכסים מעל שלושה סירים, כל תפשיל מריח הרבה יותר טוב מהשני, ואז אי אפשר כבר להתחרט, כבר אמרנו שלא. ואז היא אמרה, אז תשתו קוסטי. אמרה, בסדר, דודה, אנחנו נשתה קוסטי. אלישה אומר, ואז היא נעלמת במטבח וחוזרת, עם הברד והסנייה והכוסות המוזהבים, ואז אח שלי אומר לה, דודה, אני שותה עם כפית סוכר אחת, רפי שותה בלי סוכר. אז היא אומרת לו, חש ושלום, למה אנחנו אין לנו סוכר? ואז היא דוחפת לנו לכל אחד שלוש כפיות סוכר. הסיפור האחרון שאני אספר לכם, אמי זיכרונה לברכה, אתה גומרת בבוקר את עבודות הבית, ומתיישבת עם שתי שכנות חברות שלה, עושים קוסטי עם הרעיפת, והם יושבים ורואות טלנובלות. עכשיו היו גילה ועזיזה, וגילה ועזיזה נולדה במרוקו ספרד, אז היא תרגמה להם לספרדית. ואז יום אחד החלטתי להיכנס לביקור, אני נכנס, רואה אותם, אני רואה אותם נסערות. אמרתי, אמא, מה קרה? קרה משהו? היא אומרת לי, אל תשאל הבני, אל תשאל מה קרה, אל תשאל מה, מה קרה? היא אמרה לי, לקחו לה את הילדה. מה זה לקחו לה את הילדה? לקחו לה את הילדה, מסכנה, איזה יפה, איזה צמות, עיניים כחולות, יפה, מסכנה. אמרתי לה, נו, אמא ומה? אז היא אומרת לי, הקמנו, עזיזה וגילה ואני, הדלקנו נערות, הוטלבנה עליה. רק שתחזור לבית שלה בשלום. אמרתי, היופי אמא, אז אם ככה הכל בסדר, אני יכול ללכת? אמרה לי, כן. אמרתי, טוב, אז להתראות, הגעתי, אמרה לי, רפאל, היא ותד לי גם אתה. רבי שטרית. אבנר דן, יש מרוקאים מצחיקים, אתה לא יכול להגיד שלא. המרוקאים לא כולם בכיינים. אני... יוסי דן, תכף ירביץ לי. אני רוצה לסיים. אמרתי, אין מרוקאים בכיינים, יוסי דן מסתכל ואומר לי, הלו? אין מרוקאים בכיינים, בטוח. אנשים, קודם כל שמחים, חמי לב, אדיבים, קצת עצבניים, לא הרבה, קצת. אני לא יודע, אני הייתי במרוקו,
ולא ראיתי אפילו מרוקאי אחד עצבני. לא ערבים, לא ערבים. אפילו לא אחד, נשמע. זה לא ערבים, זה אנחנו. מה? לא ערבים, זה אנחנו. לא, לא. ערבים של מרוקו הם... אז פניתי, אמרתי לנהג אוטובוס, אמרתי לו, תגיד, היינו בכל מיני מקומות, והיינו זה, ראינו כל כך הרבה מרוקאים, כולם רגועים וזה. למה אצלנו בארץ כל המרוקאים עצבנים? הוא אומר, שלחנו אותם אליכם. טוב, אני לא אספר הרבה סיפורים. כמה קטנות ככה. מפעם לפעם, תכניס, כן? מה שנקרא. הבעל מתקשר הביתה, אומר לי אשתו, חנה, כפרה עלייך, מה את עושה בקציצות של הסבת? אמרת לו, ז'קי, עד כאן. זה מתכון של אמא שלי, ואני לא מגלה. אומר לה, את חייבת לגלות, אני בבית חולים, הרופאים רוצים לדעת. שיהיו לכם כפיים כאלה, כשאתם תהיו פה, תנסו להצחיק. אתה מבין איך מעודדים קהל? לא, אני אגיד לך, הם היו עסוקים. אנחנו לא בתור לקופת חולים. אבנר, הם היו עסוקים, יד אחת הייתה ככה בשביל להסביר לזה שלידו מה הייתה הבדיחה. במרוקו, אני מאמין שהמכובדים פה יאשרו את מה שאני אומר. היה מקובל, אתה הולך למחסן עצים, קונה עצים, מביא לנגר, ולפי הזמנה הוא בונה לך מה שאתה רוצה. כיסאות, שולחן וכו'. ובמרוקו היו בונים גם קונה. קונה זה עריסה. ובא אחד, נולד לבן, היא באה לנגר, אומרת לו, ברהם, אברהם זה ברהם. בשעה טובה נולד לנו בן, אני רוצה קונה. אומר לה רחל, אני אעשה לך קונה, שיקנו כל השכונה. עוד שבועיים תבואי מוכן. היא באה אחרי שבועיים, אומר לה עוד שבוע ככה, שבוע וחצי, עוד שבוע וחצי, וככה זה נמשך כמה חודשים, והבן כבר בר מצווה. והיא באה אליו ואומרת לו, ברהם, אתה לא מתבייש? באתי לך שנולד הבן ועכשיו יש לו בר מצווה. אומר לה, תראה, אם את ממהרת, הנה הקרשים, קחי אותם ותלכי. רגע, זה לא נגמר. הבן גדל, כמובן, הזמן עושה את שלו, התחתן, נולד לו בן. והיא אומרת לו, לך אצל אברהם הנגר, רק הוא יעשה לך את הקונה. אבל אמא, לי הוא לא, לך אצלו, ויש לו את הקרשים שאתה נולדת, שיעשה לך הקונה. והוא בא אליו ומספר לו, קודם כל אני מתנצל שאני לא קיימתי את ההבטחה שלי לאמא שלך, שתהיה בריאה ומגיע לה, ואני אומר לך, תן לי זמן. שלושה שבועות, חודש מקסימום, יהיה לך קונה שיקנו כל השכונה. עובר חודש, חודשיים, שלושה, והוא מגיע אליו ואומר לו, תראה, אם אתה ממהר כמו אמא שלך, הנה קרשים, קח אותם ותראה. עכשיו, אני רוצה, אני מעודד את יוסי לגלות את הסוד. באיזה שפה אני עוד מדבר, חוץ ממרוקאית ועברית? אנחנו מדברים עיראקית שוטפת. זה למה גדלתי בשכונת פרדס קאץ, כמובן, שזו השכונה בבני ברק. גם אתה יליד הארץ, אמר. לא, אני עליתי ארצה בגיל 4. באמת? נולדתי בקזבלנקה. עכשיו, אבא בא ממרקש, אמא מטטואן, נפגשו בקזבלנקה, התחתנו, וזה מה שיצא. אבנר דן, יאללה, נו, תנו לו, תנו לו. להעיר, כמו שאמר פרופסור שמעון שטרית, להעיר כל פעם מקום אחר ביהדות המרוקאית, ואנחנו בזמנו, שנת 91 או 92, נסענו באוטו אחרי שהיינו באולפן הקלטות, ואמרנו, וואלה, שמענו כמה דיבורים ברדיו, ותמיד נתנו דוגמה לאמא טובה, אמא פולניה, או מיידיש שמאמה.
ובאיזשהו מקום הוא מרגיז אותי קצת, וישבתי, כתבתי את השיר הבא. חיים, אתה יליד הארץ, נכון? איך? אתה יליד הארץ. בטח שאני יליד הארץ, סדרות אפילו. הוא סברי. אתם כן, יודעים, לגמרי. אתה יודע כמה מוכנים אנשים כמונו שלא נולדו בארץ לשלם בשביל להגיד אני נולדתי בארץ? אז, זה כאילו עילוי. אז לשמחתי, כן, וכמו שאמרתי, שמענו והרגיז, וישבתי וכתבתי את השיר הבא, וברוך השם יצא שיר נפלא, המא מדיאלי, אל חלי מדיאלי, עליק אלקמל. חיים אוליאל.
מספרים סיפורים, יוסי אלפי, בוא תשמע עוד סיפור, יהיה נחמד.